טוב, אנחנו נרקוד את אור על העמק, ריקוד מעגל, כיוון ההתקדמות נגד כיוון השעון. רדיפה בימין, רדיפה בשמאל, משקל לימין, משקל לשמאל. פילוף, סיכול, 3-4, דרור, 2-3-4. בהתקדמות, בדלגוגים, על קו המעגל, 3-4. ימין ושמאל ומשקל, 2-3-4. 2-3-4, דרור בשול. ימין ושמאל ומשקל ומשקל. פילוף, סיכול, 3-4, ימין וימין. סיימנו עם רגל ימין באוויר, אנחנו נכנסים פנימה למעגל. ימין, 2-3-4, שמאל, שמאל, ימין בגלוש. ננסה את זה לאט, 3-4, ועל ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין בגלוש. אני יוצא מהמעגל, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין. אני מראה את כל הקטע שוב, על ימין, 3-4, שמאל, שמאל, ימין בימין. על שמאל, על ימין, יציאה מהמעגל. 3-4. דרור, 2-3-4, חומה, 7-8, שמאל ימין, שמאל ימין, שמאל ימין. בואו נוסיף תימנית בשמאל, צעדה תימנית בשמאל, משקל, משקל וסיבוב, צ'אצ'ה על כתף ימין שלנו. יצאנו, 3-4, צעדה תימנית בשמאל, משקל, משקל, צ'אצ'ה בימין, צ'אצ'ה בשמאל, ושוב הכניסה, 3-4, ימין, שמאל ימין, שמאל, שמאל ימין, משוך, שמאל. 2, צדה התמנית, בשמאל, משקל, משקל, צ'אצ'ה, צ'אצ'ה, וכל הריקוד. זה כל הריקוד, פעמיים נרקד, 3 פעמים, שפעם השלישית נכנסים שוב פנימה למעגל, על ימין, 3-4, שמאל, 3-4, צה, 2, והופ. זה הסיום, ננסה את זה, 3-4, על ימין, 3-4, שמאל, שמאל, 3, צה, 2, שב, על שמאל, כל הריקוד בבקשה, עם המוזיקה. זמר לך, זמר הגלים לך